יואו, אתם צופים בנו בשידור חי ממחנה וואוואנקווה, איפשהו במוסקוקה, אונטריו. אני המארח שלכם, קריס מקליין, שמביא אותה בעונה הראשונה של תוכנית הריאליטי החדשה הכי לוהטת בטלוויזיה. אז זה הסיפור. 22 נופשים נרשמו כדי לבלות 8 שבועות כאן, במחנה הקיץ הישן והדפוק הזה. הם יתחרו אלה באלה באתגרים, ואז יאלצו לעמוד לשיפוטם של חבריהם למחנה. בכל 3 ימים, קבוצה אחת תזכה בפרס, או תראה את אחד מחבריה לקבוצה צועד במורד רציף הבושה, עולה על סירת האפסים, ועוזב לתמיד את האי-שרדות. הגורל שלהם ייחרץ כאן, בטקסי המדורה הדרמטיים שלנו, שבהם בכל שבוע כולם חוץ ממשתתף אחד יקבלו מרשמלו. בסופו של דבר, יישאר רק אחד, והוא יזכה בתהילת דביקה בצהובונים שלנו, וגם מפרס כספי קטן שבואו נודה בזה, בטח יבוזבז תוך שבוע. כדי לשרוד, הם יאלצו להתמודד עם זבובי בקר. דובי גריזלי, אוכל מחנה דוחה, ואלה עם אלה. כל רגע יצולם באחת ממאות המצלמות המפוזרות ברחבי המחנה. מי יקרוס תחת הלחץ הזה? תגלו את זה כאן, ממש עכשיו, ב-אי-שר-דור. Mom and Dad, I'm doing fine. You guys are on my mind. You asked me what I wanted to be, and now I think the answer is plain to see. I wanna be famous. I wanna live close to the sun. Well, pack your bags, cause I've already won. Everything to prove, nothing in my way. I'll get there one day. Cause I wanna be. אוקיי, הגיע הזמן להכיר את 11 הנופשים הראשונים שלנו. סיפרנו להם שהם התארחו באתר ברמה של 5 כוכבים, אז אם הם יראו לכם קצת מופתעים, זו בטח הסיבה. בית, מה העניינים? אני כאילו לא מאמינה שאני פוגשת אותך. וואו, אתה הרבה יותר נמוך במציאות. תודה. די-ג'יי! יואו, קריס מקליין, מה המצב, אחי? היי, אתה בטוח שזה המקום הנכון? איפה כאן הג'קוזי? יואו, אחי, זה המקום הנכון, מחנה וואוואנקווה! זה נראה שונה לגמרי בתפסי הרשמה שראיתי. היי, גוון? טוב, כאילו, אנחנו נגור כאן? לא, אתם כאילו תגורו כאן. הזולה שלי בקרוון עם מיזוג אוויר ממש בכיוון ההוא. אבל אני לא כאילו נרשמתי לזה. אז למען האמת, את כן נרשמת. את יודעת מה נהדר כל כך בעורכי דין? זה שהם מכינים הרבה מאוד עותקים. אני ממש לא נשארת כאן. סבבה, אבל אני מקווה שאת יודעת לשחות, כי הסירה הרגע עזבה את המקום. דביל. קריס מקליין! מה המצב, גבר? כבוד גדול לפגוש אותך, גבר! היי, ג'סטר! ברוך הבלאי שלנו, גבר! תודה לך, גבר! אם הם יגידו גבר עוד פעם אחת, אני מקיאה למקום. היי, חברים! תכירו, זו לינזי. לא רעה בכלל, מה? אוקיי, אתה נראה לי כאילו כזה מוכר. אני קריס מקליין, המנחה של התוכנית הזאת. אז משם אני מכירה אותך. כן. הת'ר! היי! כנראה שאנחנו החברים החדשים שלך בשמונת השבועות הבאים.
דנקן, אחי! אני ממש לא אוהב הפתעות. טוב, אז קצין המבחן שלך הזהיר אותי בדיוק מזה. הוא גם אמר שאני יכול להתקשר אליו כשבא לי, ואז יחזירו אותך למוסד לעבריינים צעירים. אז אוקיי. ניפגש ליד המדורה יפיופה? לך תיפגר, ידוחה! אני מתקשרת להורים שלי. אתם לא יכולים להכריח אותי להישאר כאן. גבירותיי ורבותיי, טיילר! הנעליים שלי! וואו, אחלה תרגיל, גבר! ברוך הבא למחנה שלנו, הרולד. על מה הוא מסתכל? אז התוכנית הזאת בעצם מצולמת במחנה קיץ עלוב ולא על איזו במה גדולה או משהו כזה? נכון מאוד, אחי. כן, זה כאילו הרבה יותר מתאים ליכולות המדהימות שלי. מתחרה מספר 9 הוא טרנט. היי, טוב לפגוש אותך, אחי. ראיתי אותך בתוכנית הזאת של ההחלקה על הקרח, אחלה עבודה. היי, תודה אח שלו. ידעתי שהייתי פיצוץ בתוכנית הזאת. היי, ראיתי את זה. אחד הבחורים מפיל את בת הזוג שלו על הראש, ואז הם זכו בחסינות. איזה מזל. אני מקווה שגם אותי יפילו על הראש. גם אותי. אז זה המקום שלנו, אחי? טוב, נו, בסדר. היי, מה העניינים? אחלה! הגולשת המתוקה שלנו, ברידג'ט, כבר כאן! אחלה גלשן, אבל כאן לא מה לי בו מותק. חשבתי שאנחנו נהיה כולנו בחוף הים. נכון מאוד! מעולה. טוב חברים, אז זה... אוף! לזזל! זה ממש כאב לי. היי חבר'ה. היי, אני ג'ף. מה קורה? לזזל, זהירות עם הגלשן, אחותי. היי, אני בק. היי. אוקיי, אז כולנו פגשנו את הגולשת. אפשר כבר להמשיך בתוכנית, בבקשה? מישהי לא שתתה הבוקר את הקפוצ'ינו מקיאטו הכפול שלה? לך תחפש. הנופש, הבא שלנו הוא נועה. קיבלתם את התזכיר בנוגע לאלרגיות שיכולות להרוג אותי? אני בטוח שמישהו קיבל אותו. יופי, אז אנחנו נגור במקום הזה? לא, זה הבית של אמא שלך, ואנחנו עורכים כאן מסיבה. נחמד, יופי של פירסינג, אתה עשית את זה בעצמך? כן, אתה רוצה גם אחד? לא תודה, אפשר לקבל בחזרה את השפה שלי? תודה. מה קורה חבר'ה? לשם הגיע בגדול. יו, מותק, מה קורה איתך? מה המצב, אחי? תרגישו חופשי לפרוש עכשיו ולחסוך לעצמכם את הטרחה הגדולה. קיבלתי ינה כדי לנצח. מה המצב, אח שלו? תביא כיף. בחיים שלי לא ראיתי בחורה כמוך במציאות, אחותי. תסלח לי? את ממש גדולה, וגם קולנית. מה בדיוק אמרת לי? או, לא נכון. טוב, אז עוד לא ראית כלום. אני אראה לך מה זה גדול, ממש, מותק. אוקיי. קצת מזה? טוב, אז בוא נראה מותק. טוב, בסדר נופשים, תתחילו להרגיע. גבירותיי, סיידי, קייטי, ברוכות הבאות לבית שלכן למשך 8 שבועות. אלוהים, סיידי, תראי, זה מחנה קיץ. אוקיי, תמיד רציתי ללכת למחנה קיץ כזה. אזיקיאל, מה המצב, גבר? נדמה לי שאני רואה ציפור. אוקיי, תשמע, אחי, אני יודע שאתה לא יוצא הרבה מהבית, לימדו אותך בבית כל החיים, גידלו אותך אנשי כפר מוזרים כאלה, רק אל תדבר הרבה ותנסה לא לעוף בשלב מוקדם מדי, אוקיי? כן, אדוני. זה כאילו... וואו. קודי! קודסטר! מאסטר קודי! אחי, אני נגנב לגמרי להיות כאן. אני רואה שהבנות כבר הגיעו הנה. איזה יופי. אה,
תרד מזה מיד גמד. אבא, נחמד, שמח שיצטרך להגיע הנה. אוו, מה יש לך שם? משקולות? כן. היא כולה שלך, גבר. וואו! קריס, מה קורה, אחי? זה כזה מגניב! אוון, ברוך הבא! כזה מגניב להיות כאן, גבר! כן! גבר, זה כאילו כזה... כזה מגניב? כן! כזה מגניב! את תהיו אולי בצוות שלי? או, אני ממש מקווה שכן. סיימת כבר אח שלו? מצטער אחי, זה כאילו ממש מגניב אותי! אחלה. והנה בא גם קורטני! היי, תודה! היי, אתם ודאי המתחרים האחרים שלי. נעים מאוד לפגוש את כולכם. מה קורה אחותי? אני אוון! נעים להכיר אותך, או... וואו... תכירו, זה ג'סטין. ברוך הבא לאי-שרדות, אחי. היי, תודה, קריס. זה ממש נהדר. רק שתדע, אחי, בחרנו אותך רק על סמך המראה שלך. אני יכול להתמודד עם זה. אני אוהב את המכנסיים שלך. תודה, גבר. כי הם כאילו נראים דהויים כאלה. קנית אותם ככה בחנות? לא. הם פשוט אצלי כבר המון זמן. או, מגניב! טיפש! היי, חבר'ה, זו איזי. זה היה כזה רע. חבר'ה, יכול להיות שהיא נפצעה די קשה. הנפילה הזאת הייתה כזאת טובה, חוץ מהמכה שחטפתי. אז זה מחנה הקיץ שלנו? זה ממש מגניב. עושים כאן עבודת יצירה עם נייר? אוכלים בקרוב ארוחת צהריים? זו אחלה של בחירה, אחותי. קודם כל, חבר'ה, אנחנו צריכים תמונה קבוצתית בשביל הפרומואים שלנו. כולם ניגשים לקצה המזח הזה. אוקיי, אחת, שתיים, שלוש... אופס, שכחתי את מכסה העדשה. אוקיי, לא לזוז עכשיו. אחת, שתיים... לא, לא, לא. רגע, אחד הכרטיס מלא. חכו שנייה. קדימה, אחי, הפרצוף שלי מתחיל לקפוא כאן. זהו זה, אוקיי. תגידו כולם, וואו ענקווה! אוקיי, חבר'ה, תתייבשו עכשיו וניפגש באזור המדורה בעוד 10 דקות. זהו, מחנה וואוואנקווה, הבית שלכם בשמונת השבועות הבאים. הנופשים היושבים סביבכם יהיו השותפים שלכם לביטן, המתחרים שלכם, ואולי אפילו החברים שלכם. סבבה לכם? הנופש יצליח להישאר הכי הרבה זמן באי-שרדות בלי שיצביעו לסלק אותו מכאן, יזכה ב-$100,000! סלח לי, מה בדיוק יהיו סידורי השינה שלנו? כי מה שאני הכי רוצה זה לישון במיטה לידה. לא נשען בנים ובנות יחד, נכון? לא. הבנות ישנות בצד אחד של הביטן, והבחורים בצד השני שלו. תסלח לי, קייל, אפשר לקבל כאן ביטן עם נוף לאגם, כי אני כאילו הכי יפה כאן? אוקיי, זה נכון, אבל זה ממש לא עובד כאן ככה, וקוראים לי קריס. אני חייבת לגמרי לגור עם סיידי, אחרת אני אמות. ולי, כאילו תתפתח פריחה, נשבעת לך. ממש לא יכול להיות שזה קורה לי. או, באמת, חבר'ה, זה יהיה כיף! זה ממש כמו מסיבת פיג'מות גדולה! לפחות את לא צריכה לישון לידו, אחותי. אז העניין הוא כזה. אנחנו נפצל אתכם לשתי קבוצות עכשיו. מי שאני אקרא בשמו שיגש לעמוד שם. גוון, טרנט, הת'ר, קודי, לינזי, בת', קייטי, אוון, לשאונה, ג'סטין ונועה. מרגע זה והלאה, השם הרשמי שלכם יהיה
סנאי הכיס הצורחים. יש! אני סנאי כיס! היי, רגע, אבל מה עם סיידי? כל האחרים תעברו הנה. ג'ף, בריג'ט, די-ג'יי, טיילר, סיידי, איזי, קורטני, איזיקיאל, דנקן, אבא והרולד. קדימה, קדימה, קדימה! אבל קייטי היא סנאי כיס! אני חייבת להיות גם סנאי כיס! את סיידי, נכון? נו בואי, זה יהיה ממש בסדר. זה כאילו כזה אפר! אני מתגעגעת עליך, קייטי! גם אני מתגעגעת עליך! חבר'ה, השם הרשמי שלכם מעכשיו יהיה... לברק קטלני! יו, זה מעולה! זה כאילו... כזה מדהים! אוקיי, נופשים, אתם וחברי הצוות שלכם תצולמו בכל המקומות הציבוריים במהלך כל התחרות הזאת. תוכלו גם לחלוק את המחשבות האישיות שלכם מול המצלמה, ביומני וידאו, בכל זמן שרק תרצו. תנו לצופים בבית לדעת מה אתם באמת חושבים. או, פשוט תנו לי דברים מעיקים לרדת לכם מהלב. אוקיי, עד עכשיו זה על הפנים. אני כאילו לא מבינה, אז איפה בדיוק הצלם? שלום לכולם, היי, תקשיבו לזה טוב, יש לי משהו חשוב מאוד מאוד להגיד לכם. בסדר חבר'ה, יש לכם שאלות? מגניב, אז בואו נמצא את הביטנים שלכם. סנייקיס, אתם נכנסים לביטן המזרחי, לברק, אתם נכנסים למערבי. מיטות קומתיים? זה לא קצת כאילו, כמו מחנה קיץ? זה כל הרעיון, גאון. תסתמי כבר, בחורה גותית מוזרה. את כאילו כזאת חכמה, אני מרגיש את זה. אתה לא אמור להיות בצד של הבנים? אז איפה השקעים כאן? אני חייבת לחבר עכשיו מגעת השיער שלי. יש כמה תקעים בשירותים המשותפים שלכם בקצה השביל הזה. שירותים משותפים? אני כאילו לא שוטפת. לא שוטפים, משותפים. זה אומר שאנחנו מתקלחות ביחד, דיבילית. או, לא! נו, באמת! אני ממש שמח שאנחנו בביטן משלנו רק עם בחורים. יודעים למה אני מתכוון? טוב, כלומר, לא התכוונתי ממש לזה. אני מת על בחורות. אני רק לא רוצה לישון ליד אחת מהן. דה, טוב, כלומר, תסלח לי, קריס. יש מלווה כלשהו במקום המוזר הזה? כולכם כבר בני 16, בגיל של מדריך מתלמד במחנה קיץ רגיל לגמרי. אז חוץ ממני, אף אחד לא יפקח עליכם כאן. יש לכם חצי שעה בדיוק לפרוק את התיקים ולפגוש אותי שוב בביטן המרכזי. וזה מתחיל עכשיו. נחמד! הבחורה הלבנה הזאת ממש יודעת לצורך. זו הייתה המיטה שלי. טוב, זאת גם דרך טובה להרוג ג'וק. כאילו מעולה. אם אי פעם תראי עוד אחד כזה, פשוט תודיעי לי, אוקיי? כי את יודעת, אני יכול לעשות את זה. הן תמיד הולכות על הספורטאים. תקשיבו לי! אני מגיש את זה 3 פעמים ביום! ואתם תוקלו את זה 3 פעמים ביום! תפסו מגש, תקחו לכם אוכל ותשבו על הטוסיק שלכם עכשיו! תסלח לי, אנחנו נקבל אוכל מכל קבוצות המזון? כן, כי אני סובל לגמרי בהיפוגליקמיה. אם אין לי מספיק סוכר כאילו... אתה תסבול הרבה יותר אם לא תשתוק כבר! קח כדור, תרגיע! מה אמרת? תקרב אליי, ילד שמן! לא שמעתי אותך טוב! לא אמרתי שום דבר באמת חשוב. אני לגמרי בטוח שלא. אתה! ילד רזה! תן לי את הצלחת שלך. מה קורה אחות שלו?
אז ככה זה הולך להיות, אה? בבקשה! תסלח לי, התזונאית שלי אומרת שאסור לי לאכול סוכר לבן וגם לא קמח לבן, או כאילו מוצרי חלב בכלל. אני לא חושבת שזאת תהיה בעיה. מגניב! אוקיי, לא נעים לי להיות צפויה כזאת ולהתלונן כבר על היום הראשון, אבל נדמה לי ששלי זז. טוב, אז אוקיי. ברוכים הבאים לביתן המרכזי. יו, גבר, אפשר להזמין כאן פיצה? וואו, זה סבבה. ג'יפה חומה זה ממש סבבה, נכון חבר'ה? אז האתגר הראשון שלכם יתחיל בעוד שעה. מה אתם חושבים שהם יאלצו אותנו לעשות? זה האתגר הראשון שלנו, כמה קשה הוא כבר יכול להיות? אוי, בפרק הבא, באי-שרדות. המשימה הראשונה שלכם היא לקפוץ מהמצוק המאוד גבוה הזה לתוך אגם. אני מסתכל על הבחור הזה וחושב לעצמי אין שום סיכוי שהוא ישרוד. ממש חשבתי שהוא יקפוץ משם, הוא בטוח ימות. אני הולך למות עכשיו. אני ממש על בטוח הולך למות.